עבר על העם שלנו ימים לא קלים בכלל, ימים לא פשוטים, ימים של, בכלל על כל העולם כולו, עבר דברים איומים, איומים ונוראים. זה התחיל מלפני 3 שבועות, פיגוע בעיר הקודש ירושלים. 7 אנשים נהרגו לנו, חלקם בתוך בית השם, חלקם בדרך לבית השם, חלקם שהם יוצאים מבית השם, מבית הכנסת. אני חושב שזה דברים שמזעזעים שצריכים להעיר, להעיר את העם ומהר. לאחר מכן אני מאמין שהרגשתם את זה גם אני הרגשתי את זה. ב3:10 לפנות בוקר, הקדוש ברוך הוא החליט לקיים את דבריו של דוד המלך, המביט לארץ ותרעד, להסתכל על מדינת טורקיה וסוריה, ולקח להם 45,000 איש. השם ירחם, אני כבר לא יודע כבר מה לעשות. 2 אחים קטנים, פיגוע דריסה גם ביום שישי. אחים קטנים, רבותיי, 2 אחים. איום ונורא, מזעזע, מבהיל, מפחיד. זה ילדים שההורים שלהם לא יזכו לחתן אותם. זה הורים שלא יזכו לעשות עלים שלהם. מי בכלל דיבר על חתונה, על בר מצווה? 2 אחים ואבא ששוכב בין שמיים וארץ במצב קשה בבית חולים. ועוד בנוסף לזה, חתן שהתחתן לפני 2-3 חודשים, בן 20, השאיר אלמנה צעירה, הורים שכולים, משפחה גדולה עם חלל ריק. אחרי זה פיגוע דריסה של חייל, ואני רוצה להגיד לכם משהו, לצערי, אנחנו לא מתעוררים. אנחנו לא מתעוררים. לא מתעוררים משום דבר שקורה. אתם יודעים איזה צער גדול זה? אני לא יודע איך לתאר לכם את מה שאנחנו נמצאים בו, באיזה כאוס. ואומרת הגמרא, אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. ראית שריפות בקליפורניה? ראית רעידת אדמה בטורקיה? ראית בניינים קורסים בסוריה? ראית שיטפונות בסין? ראית את זה? דע לך, זה לא בשבילהם. זה לא בשביל הגויים. זה בשבילנו. אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל, הגמרא ביבמות אומרת. וכמה צריכים להתעורר מזה? ואומר הקדוש ברוך הוא, צפניה, הנביא אומר, אמרתי, אך תראי אותי, תקחי מוסר. תראי אותי, אומר השם יתברך, עם ישראל. אנחנו לא שמים לב מה קורה סביבנו. כמה צריכים להתעורר? להרבות אהבת חינם. להרבות שכנות טובה. להרבות אהבה בין המשפחה. לא ללכלך על אנשים אחרים. אתה במצב שהמשיח יכול לבוא? אני במצב שהמשיח יכול לבוא? תשאל את עצמך. היית רוצה שהמשיח יבוא עכשיו, יתפוס אותך ככה לא מוכן, שאתה לא בתשובה? היית רוצה?